כמו שאנחנו יודעים, אישור תיאר אותנו מהחטאים שלנו, הוא ניקה אותנו לגמרי, ועכשיו אנחנו טהורים. ברגע שאני שם את מתכת חמה במים, היא מתחזקת, היא חזקה יותר, כי המבנה המולקולרי שלנו משתנה ממש מהר, ונהיה הרבה יותר חזקה. אז אנחנו כמאמינים נהיים יותר חזקים בטבילה עם אישור. ברגע שאני מנקה את המתכת, פתאום המתכת מתחילה. מה קורה לה כשהמתכת נקייה? היא ממש נוצצת, היא ממש זוהרת. אז תחשבו על זה, כשאלוהים מנקה אותנו מהחטא שלנו, אנחנו לגמרי זוהרים. והאמת שהיא לא סתם נוצצת, היא מחדירה אור. זוכרים שישוע קרא לנו להיות אור העולם. אבל הדבר הכי חשוב זה כשאני מנקה, נגיד לקחתי צלחת ומתכת, אני מנקה אותה טוב מאוד, בסוף אני רואה את ההשתתפות שלי. אז אני חושב שברגע שישוע מנקה אותנו ואלוהים מנקה אותנו מהחטא שלנו, בסוף יראה את ההשתתפות שלו, את הצלם שלו, כן? זה מה שאנחנו רוצים להיות, האדם המושלם, כמו שהיה בהתחלה, כמו שאלוהים רצה שהכל יהיה. ופה אני באמת ראיתי את החסד של האדון, אבל מה לגבי הצדק? כן, אלוהים מנקה אותנו והוא סולח על כל מה שאנחנו עשינו, על כל הדברים הטמאים. לגבי הצדק, האש. אני רוצה לקרוא ממתי פרק ג'